חברים, ביטחון בשם, בעזרת השם, בזכות חבינה, אנחנו מנחמן מאומן, ביטחוני הדור, הם בחינת כלי ההולדה, כי כל ההולדות וכל ההשפעות נמשכים על ידי ביטחון, וזה זוכים על ידי ששומעים סיפורי מעשיות מצדיקים אמיתיים, שיש להם כוח לעורר מהשינה על ידי סיפורי מעשיות שלהם, ושעל ידי זה יצא הדיבור בכוח גדול, שאותם שהיו בבחינת שינה, שהיו כאלימים ממש, לא היו יכולים לדבר כלל שום דיבור שבקדושה, נתעוררים עכשיו משנתם ומתחילים לדבר בכוח גדול, ועל ידי זה הדיבור נתחזק הביטחון, ועל ידי זה נפקדים עקרות וזוכים לעירה. ריבונו של עולם, זכנו לביטחון גדול די קדושה, כי אתה יודע עוצם החסכון הפרנסה בעת הזאת, כי אפס כסף וחלה פחותה מן הכיס, וצורכי מחה מרובים מאוד, כי ההכרחיות לבד גם כן הם רבים מאוד, בצורכי אכילה ושתייה מלבושים ודירות ושאר הצטרכות המוכחים, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עננו, כי אין איתנו יודע עד מה מאחל לבקש פרנסתנו, ואין לנו שום תקווה ומפתח כי אם עליך לבד, לך לבד עננו תלויות. על כן בנו לבקש ממך מלא רחמים, שתכוננו בחסדך הגדולים ותשפיע עלינו מידת הביטחון בשלמות, ושנזכה לפתוח בך באמת באמונה שלמה בביטחון חזק ואמיץ, שאתה תמלא כל מחסורנו ותיתן לנו פרנסתנו בשלמות, ואתה ברחמך תמלא עלינו רחמים בכל עת, ותיתן לנו כל צורכנו וכל צורכי עמך בית ישראל בהרחבה גדולה, ותזמין לנו פרנסתנו קודם שנצטרך להם ביתר ולו באיסור, בכבוד ולו בביזוי, בכבוד ולו בצמצום, מתחת ידך הנקייה והרחבה והמלאה, ואופן שנזכה לעשות רצונך כל ימי חיינו תמיד לעולם. אמן. על ידי ביטחון להשם יתברך, שמסתכל וצופה להשם יתברך לבד ובוטח בו, אוי, אוי, רק להסתכל לקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול לפרנס אותנו. לא הסיבות חברים, הקדוש ברוך הוא יכול לפרנס בסיבה קנה. קלה, אלא להסתכל רק על הקדוש ברוך הוא לבד, וצופה להשם יתברך לבד ובוטח בו. על ידי זה עושה כלי להשפיע לו השפע והפרנסה בעת וזמן שצריך, וכן, וגם במקום שהוא צריך, ולכן אנחנו עם הביטחון יכולים להיות למעלה מהזמן והמקום, בזה בחינה שהשם יזכנו ויעזור לנו בעזרת השם. מלא רחמים רחם עלינו וזכנו למידת הביטחון באמת בשלמות גדול, ויהיה חזק ואמיץ, ונהיה חזקים ואמיצים בביטחון לפתוח באמת בחסדך הרבים, שדשו תרחם עליי ותשפיע ותיתן לי כל צורכי בגשמיות וברוחניות, ותיתן לנו פרנסתנו בשלמות, פרנסת הנפש ופרנסת הגוף בקדושה ובטהרה גדולה, ותיתן לנו כל צורכנו במועדו ובזמנו, כמו שכתוב, אין חולי לך יספרו ואתה נותן להם את אוכלם עיתו. אף על פי שעשינו מה שעשינו וקלקלנו מה שקלקלנו, ופגמתי מה שפגמתי, וראיתי את מעשיי וכיפרתי את פרנסתי, אשר לפי מעשיי רעים אני רחוק מאוד מפרנסה, אף על פי כן אפתח בך כי לא תעזבני לעולם בחסדך, כי רחמך רבים אדוני וחכמך רבים מאוד. ולא רק שתיתן לי פרנסה כמו שאני צריך, אלא פרנסה ברווח, כדי שאני אוכל בעזרת השם להפיץ ולעסוק בהפצה בני ידע גדולה בעולם, ולממן צדקות ומעשכות בני ידע כדי לפרסם את חבנו בעולם בלי קדחוק ובשמחה. ואתה טוב מטיב לרעים ולטובים, טוב אדוני לכל כמו שכתוב, טוב אדוני לכל ורחמה וכל מעשה, ובטובך הגדול אתה זן עם כל העולם כולו בחסד וברסד וברחמים, אתה נותן לכם לכל בשר כי לעולם חסדך, אנא ברחמך רבים אל תעשה אמי כחטאי, ואל תגמלני כמפעלי, ואל יהיו רבנותי מבדילים ביני ובין טובך, ושפחה הטוב היורד עלינו תמיד, מלא רחמים חזקני ואמצני לפתוח בך באמת, ואל יבלוני רעיוני ואל יבלבלו דעתי את ריבוי חטאי העצומים, ולהתחזק בביטחון חזק ואמיץ בך באמת. ואזכה לי כאן מקרא שכתוב, וביטחו באדוני עד יד, כי ביה אדוני יצחו לעמים, ונאמר ברוך הגבר אשר יפתח באדוני ויהיה אדוני יפתחו. ואזכה על ידי ביטחון לעשות כלי וצינור על ידו לקבל השפע הטובה והפרנסה בכל צורכי במועדם ובזמנם קודם שאצטרך להם. אלוהינו אבינו ראינו זוננו עזנו מפרנס ומכלכל מקנה רעמים עד בצי קינים, פרנסני וכלכלני בנדבת חסד במתנת חינם אותי ואת כל ביתי ואת כל השעת אלוהים בי ואת כל הנלווים אליי, ותן לי כל צורכי בכבוד ביתר ובהרחבה גדולה, באופן שלא תבלבל אותי הפרנסה מתורתך ועבודתך כלל, ואל תצרכני לא לידי מתון בשר ודם ולא לידי הלוואתם, כי אם לידך המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, שלא נבוש ולא נקלם ולא נגשה לעולם בעד, ואזכה לעסוק תמיד בתורתך ועבודתך ובהפצה של רבנו הקדוש ובשכרים שלו, בשם שלו, במלכות שלו, באמת כל ימי חיי
אני וזרי וזרה זרי וכל המכבד ישראל וכל המלאכים וכל החברים וכל המפיצים וכל יוצא חלצנו וכל המכבד ישראל מעדה ודולם אמן צלה בזכות רבינה אנחנו מנחמן מאומן המלך בירושלים. יש כמה מעלות ומדרגות בביטחון עד אינסוף, וכל שהזכה גדול ביותר יש לו ביטחון יותר, וכפי הביטחון כן זוכה להרבות בצדקה, על ידי זה זוכה להשלים תיקון ולתקן הדיבור שהוא גדר האדם. והשם תתקנו לתת כל הזמן בלי נדר יותר מייסחים מהכנסתנו בלי נדר למעשה כמו שרבי ישראל רוצה, ולהיות ישרים בעניין של הפרנסה ושנעשה קידושי השם על ידינו. יש ביטחון לסתרחה בחינת מפטר בוגד, ועל ידי התקשכות הזיווגים לקדושה נשבר הביטחון הזה לסתרחה כחרס הנשבר, ועל ידי זה מרמז מה ששוברים כלחרס בשעת התקשכות השידוכים. ולבר הדבר קצת, כי עיקר מעלות הביטחון הוא לבטוח בשם ולעשות טוב, כמו שכתוב בדר בשם ועשה טוב, דהיינו שלא יבלבל מתורתו ועבודתו מחמת דאגת ודרדת הפרנסה, רק יעשות בתורה ועבודה ויפתח בהשם יתברך שיפרנסו כל ימי חייו. ואם אינו אוחז בביטחון כזה שיסלק את עצמו מעסקי העולם הזה לגמרי ורוצה לעסוק ברד דרך עץ גם כן במשא ומתן ובמלאכה, על כל פנים יקבע איתים לתורה ויתפלל בזמנו וכו', ולא ידאג ולא יתבלבל מחמת דאגת הפרנסה רק יפטר בשם. גם לעניין צדקה וגמילות חסדים ולהוציא ממון על עסקי מצוות, יהיה לו ביטחון בהשם שהשם יתברך ימלא מחסורו בגלל הדבר הזה יבררו השם. ואפילו אם הוא יודע בעצמו שאין מעשיו עולים יפה כראוי, אל ייפול מהביטחון מחמת זה לומר מי אנוכי לפתוח ולהישען בשם, מאחר שיראה אותי את מסעי כל כך רק יפתח ברזדי השם שלא תמלאו בהחמה ושאינם קלים ושירחם עליו גם כן ויזון ויפרנס אותו, כי טוב השם לכל. ואל יתחיל עצמו בדאגת ודרדת הפרנסה מחמת קטנותו בעיני עצמו, רק יתחזק בביטחון איך שהוא מחמת שכוונתו לשמיים. וכל זה וכיוצא בו הוא ביטחון די קדושה, אבל לעשות איזה עוולה חס ושלום מכל שכן איזה גזלה ורמוד, או לעסוק בזיופים ושקרים ולסחור בסחורות מחוץ למדינה שעזרה המלכות, ולפתוח בהשם יתברך שיצילו ויעזרו לו השם יתברך לגמור העסק, לא התוודע הדבר, זה ביטחון מסתרה דסתרה רחה בחינת מפטר בוגד, בחינת ותפתחו בעושק ונלוז, וביטחון כזה הוא כחסד נשבר שאין לו תקנה, שאין בו תקנה. ואפילו מי שעוסק במשא ומתן בגדולות ממנו הרבה, הוא מרבה ללוות מכמה אנשים וביותר בהשם יתברך שיעזרו, שהקדוש ברוך הוא יעזרו לגמור המשא ומתן, גם זה הוא ביטחון לסדרה אחר, על רבה צריך שיהיה לו ביטחון חזק, שאפילו אם לא ינהג משא ומתן גדול כל כך, אף על פי כן יפרנסו השם יתברך כראוי, והמשכיל יבין דברים הרבה מתור דברנו, איך לבואר בביטחון לסדרה אחר, שהוא כנגד התורה, ולהתחזק בביטחון לקדושה, אף אם הוא כמו שהוא וכנה. מלא רחמים, חונן על האדם דעת, חונני מיתך וזקני, שיהיה שכלי ודעתי, משלמות באופן שאזכה לביטחון שלם בתכלית השלמות, שאזכה לפתוח בך באמת תמיד, שאתה תפרנסני ותכלכלני ותיתן לי כל מחסורי תמיד, ואתחזק בביטחון בכל עד יותר ויותר, ויהיה ביטחון בחסדך ושיתושיני בכל מה שאני צריך להיוושע בגשמיות וברוחניות בגוף הנפש במון של, ולא אפול מן הביטחון לעולם, ולא יוכלו לריבוי אבנותיי ועצומים לבלבל הביטחון שלי חס ושלום, רק אזכה להתחזק בכל עת ובכל שעה ובכל מה שיעבור עליי, ולפתוח בך תמיד באמת עד ש... עד אין סוף ועד אין תכלית, כמו שכתוב בתחוב אדוני עד יד כי ביה אדוני צור עולמים, והיה בטוח בעוצם חסדיך ורחמך אשר אינם קלים ואינם תמים לעולם, כי לא כחטאי תעשה לי חלילה ולא כעוונותי תגמול עלי, רק תעשה ונפלאותיך מרובים ועצומים בדרכי חסדיך הישנים והחדשים שאתה מחדש בכל יום ובכל עד ובכל שעה, ותיתן לי כל פרנסני וכל פרנסת אנשי ביתי וכל עד אלוהים בי וכל הצטרכותנו בהרחבה גדולה קודם שנצטרך להם, ותעזרני ותושייני בכל עד ובכל מה שאני צריך לבשע ותזכני על ידי התחזקות הביטחון להרבות בצדקה בכל עד, ולא אחשוב מיום אל חברו כלל, רק כל מה שתשפיע לי בכל יום אפזר לצדקה לעניים הגונים, ושתזמין לי ברחמך בלי נדר, ואזכה להחזיק ירא אדוני באמת העוסקים בתורתך ומצוותך באמת, ולהחזיקם ולתמכם ולהספיקם כל מחסורם אשר יסר להם, וגם לתחום לכל ההפצה מה שצריך, ולא יבלבל אותי מזה שום דבר, שום מונע ומעכב, רק אתחזק תמיד להרבות בצדקה לעניים הגונים ולהפצה בעזרת השם תמיד, ולפזר ממון הרבה על כל צורכי מצוות תלמוד תורה ופרסום שם רבנו וספריו הקדושים בעזרת השם ותורתו ואמונתו ומלכותו,
ובפחד על כל דבר שהוא זכות הרבים לדורות ובפחד תפצה. ויהיה חזק בביטחון בשמך הגדול והקדוש והנורא, שאתה תגמור בעדי לטובה תמיד, ולא תעזוב אותי לעולם, ויקוים בי מקרא שכתוב, וברוך הר גבר אשר יפתח בה' ויהיה ה' מבטחו. מלא רחמים עושה צדקות עם כל בשר ורוח, חמץ שני וחזקני בביטחון שלום בכל עת, באופן שאזכה להרבות בצדקה לעניים הגונים, ולהתחזק בכל עוז ותעצומות בכל עסקי מצווה, ובזכות הרבים כרצו לך כרצו לצדיקיך האמיתיים, ואזכה על ידי הצדקה להשלים הדיבור די קדושה בשלמות, ואזכה לעשות כל מכל הגולות והצפצופים דיבורים שלמים, ואליהם הרה מגדר בהמה לגדר האדם בתכלית השלמות, ריבונו של עולם השם פה לאדם, זכני להשלים שכלי בתכלית השלמות, ועל ידי זה אזכה לביטחון שלם ולהרבות בצדקה לעניים הגונים, עד שאזכה לשלמות הדיבור ולעשות מכל הקולות והשירות והצפצופים דיבורים שלמים קדושים וטהורים, ויעלו דברנו לנחת ולרצון לפני כיסא עבדך, ותמלא כל משאלות ליבנו לטובה ברחמים בהרה, ואזכה לקיים מקרא שכתוב בטח באדוני ועשה טוב שכון ארץ וראה אמונה, ונאמר גול על אדוני דרכך ובטח עליו והוא יעשה והוציא האור צדקך ומשפטך כצהריים, אבטח באדוני ואשען באלוהי שלא יחסר לי כל על ידי הצדקה כלל רק עד רבה. בגלל הדבר הזה יברכו השם אלוהינו בכל מעשינו ובכל משלח ידינו, ואזכה לפזר צדקה בשתי ידיים כמו שכתוב פיזר נתן לאביונים צדקתו עומדת לעד קרנו תרום בכבוד. אדוני צבאות עמנו מזגבלנו לכוסלה, אדוני צבאות אשרי אדם בוטר רבך, אדוני הושיע מלך יעננו ביום כהנו וכוננו, אדוני כוננו כרב כי אתה שומע תפילת כל עמך בית ישראל ברחמים, ברוך אתה שומע תפילה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, שנזכור את השם לקיים את הביטחון כל הזמן, שיהיה לנו ביטחון שלם בקדוש ברוך הוא, שיהיה לנו ממש ביטחון לתת צדקה בשתי ידיים לעסקי הפצה ולעזור לאחינו בצורך האמיתי, ושנזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו שערי של הפרנסה ויתן לנו פרנסה גדולה למען עבודתו יתברך. בזכות חבינה אנחנו מנחמן מאומן המלך בירושלים שכתוב שבליקוטי מורן שכל הפרנסה מהמלך, ושהשם ישלים כל הדברים שלנו. בזכות חבינה אנחנו מנחמן מאומן.